ברוכים הבאים לעוד חרוז בשרשרת סיפור 555 מבית היוצר של יעל מילו. היום אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי, שבה מספרים על אירוע אקראי ומשמעותי בחייך, שהשפיע עליך ועל אנשים רבים. בקיצור, מקרה סרנדיפיטי. נתבונן במקריות הזו בעיניים של פילוסופיית יקום מקביל מבית היוצר של תמרה טילמן, שמלמדת איך סרנדיפיטי אינה מקריות, ואם תשתמש במתכון שהיא יצרה לסרנדיפיטי, תוכל להרחיב את הפוטנציאל שלך. היום אני שמחה לארח את אנה, אומנית ויוצרת, המתגוררת ברמת הגולן, ויוצאת לדרך חדשה, דרך בינלאומית עם היצירה שלה. אנה, בואי תציגי את עצמך. תודה רבה, דנה, יעל ולתמרה על ההזדמנות. אז כמו שאמרת, אנה שלונסקי, אומנית יוצרת, שתחת הכובע הזה אני ציירת שמציירת ציורי נפש, שזה ציורים שהם לא בהכרח מתאימים לווילונות, אלא מתאימים לנפש. ציורים כאלה שהם מעוררים, מסקרנים, ובעיקר שואלים את המתבונן על דרכו בחיים. ואת הציורי הנפש האלה אני ממזגת עם עולם התיאטרון. והמיזוג המרהיב הזה בעיניי הוא מטשטש את הגבול בין במה לצופה, בין קנבס למציאות, וככה גם הקהל שותף פעיל ביצירה וחלק מהסיפור. מקסים. אנה, בואי נתחיל מבראשית. מתי הכל התחיל? מתי הבנת שאת אומנית יוצרת? בראשית וסינכרוניות, גם לציור הזה קוראים בראשית. ולשאלתך, לדעתי, אני חושבת שידעתי שאני אומנית עוד כשהייתי ילדה, אבל שכחתי. וההיזכרות הזאת לא הייתה רגע אחד, אלא ממש מסע, השתלשלויות של חיים, סדרות רצופות של אירועי מקריות וסרנדיפיטי. ולפני כ5 שנים הייתי בתקופה כזאת של רעידת אדמה בחיי האישיים, וכמו אוויר לנשימה ובזמני כאוס ח- ואי יציבות שהייתה לי דאז, מצאתי את עצמי הולכת אל קנבס, אל הצבעים והחומרים, ושוב ושוב חווה אותם, מרגישה אותם, בפועל נותנת צורה לרגשות שלא יכלו להיאמר במילים. דווקא שם, עם תחושת הדחף הזה ממש בכפות הידיים, שם לדעתי התחילה להבשיל להפנמה שהציור כבר אינו תחביב או מפלט רגעי, אלא שפה של ממש, שפה שלי שמדברת אל אחר. ואני חושבת שבכל פעם שציירתי ואני מציירת, אני יודעת שאין דרך חזרה, שזה מי שאני. זה בהחלט מרגש, אנה. איך מקושי הגיע הטוב, והפריצה בעצם הובילה למקום טוב, שזה הסרנדיפיטי. מההיכרות בינינו, אני יודעת גם שאת ליווית לוחמים הלומי קרב. האם באמצעות האומנות מצאת הקלה ומזור? עולם תהליכים רגשיים הוא חלק מהשכלתי וקרוב מאוד לליבי. וכן, למשך מספר שנים ליוויתי לוחמים הלומי קרב עם מגוון כלים מעולמות היצירה ותיאטרון, תנועה וטבע. והמזלגים האלה שוב הם מופלאים וללא ספק נותנים מזור. ואגב, יש לי סיפור מקריות מיוחד שהביא לסרנדיפיטי לעבודה שלי עם לוחמים. שביום ההולדת שלי חגגנו בבר שכונתי פה ברמת הגולן היפה שלנו, ובדרך לרכב הולכים מולי 2 גברים, אחד עוצר מולי וכזה משום מקום שואל אותי, מה את עושה פה? אני עונה לו, חגגתי יום הולדת, מה אתה עושה פה? הוא אומר שגם חגגתי יום הולדת, מפה לשם, long story short, מההיכרות האקראית הזאת שלנו והמקריות של היום הולדת, העשייה שלו וגם היותו הלום קרב ומייסד מנהל בית מאזן ללוחמים נוספים. כך בפועל נוצרה לה סרנדיפיטי מאוד מאוד מיוחדת, משמעותית גם עבורי וגם לעוד אנשים. מקסים, זה בעצם אומר שיש כאן שני מקריות, יש כאן סינכרונוסיטי לאירועים כאלה, כפי שתמרה לימדה אותנו, והרבה פעמים לאירועים כאלה תהיה תוצאה אפילו כפולה ומעצימה. זאת אומרת, את הפכת להיות גם אומנית וגם ללוות הלומי קרב בתהליך השיקום שלהם.
כן, אני גם חושבת שמשבר כזה או אחר הוא מנת חלקנו כבני אנוש, והרצון הוא לדעת איך לנוע ולנווט בתוך השבילים הרגישים האלה. ואני אחבר את זה לנושא של הפודקאסט, זה בפועל ללמוד לנוע עם ערנות לסימנים קטנים וגדולים ולחיבורים מפתיעים במפת הדרכים שמכתוב לנו. מקסימה, את ממש מקסימה, ואני גם מתחברת לגישה האופטימית שלך, וכפי שאומרים, you need to be one to see one. אנה, בדרך לאומנות גם עברת שלבים. איזה מהם היו משמעותיים לך, ואיך את מגדירה את השלבים בדרך? ממש שלבים של בדרך לאומן. טוב, אז בהתאם לסרנדיפיטי 555 אני גם אתן ככה 50